אני אחראית על כל החיים שמתנהלים פה בכפר, כולל חיי הפנימייה וכולל חיי בית הספר. ההרגשה לעמוד בראש מוסד, בעל ותק ובעל הצלחה שכל כך הרבה שנים זה המון גאווה. המון תחושת אחריות ומחויבות מאוד גדולה לשמר את כל ההיסטוריה הנפלאה של המקום. אני מאמינה שכל אחד יכול. כל אחד יכול להצליח. בכל אחד טמון היכולת להוביל ולהגיע קדימה, והאחריות שלנו כמבוגרים לעזור לכל קדט ולכל תלמיד להוציא מעצמו את כל היכולות הנפלאות שקיימות בו. אני לא מאמינה שיש מישהו שלא יכול להצליח. הערכים שקציני ים מקנה לקדטים זה שותפות, אחריות, מנהיגות, יכולת להתמודד עם קשיים, יכולת להצליח במשימות שנראות קשות ולמצוא את הכלים להצליח בהן. אני מזמינה אתכם לבוא אלינו, אני מזמינה אתכם למצות את כל היכולות שיש בכם. אני מזמינה אתכם להיות שותפים עם הצוות המדהים שנמצא פה, לגלות את המנהיגות שבכם ואת ההצלחה שהיא תמונה בכם ותבוא לידי ביטוי. הורים יקרים, אם חשוב לכם העתיד של הילדים שלכם ואתם רוצים להיות שותפים בהובלה שלהם להצלחה ועל הצלחה אמיתית, אנחנו מזמינים אתכם לקחת חלק ביום הפתוח, לפגוש אותנו, לשמוע, ללמוד על התהליכים הנפלאים שנעשים פה.